אז אני רוצה שתדעו, אחים יקרים, שיש מצוות עשה מהתורה, לאהוב את הקדוש ברוך הוא. לאהוב את הקדוש ברוך הוא זה משהו שרק בינך לבינו. ובכל רגע ורגע שאנחנו נרגיש ככה, אנחנו נקיים בזה מצוות עשה מהתורה, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. תתפלו, אחים יקרים, אנחנו נלמד לאהוב אחד את השני. הבעל שם טוב הקדוש אומר שאי אפשר להגיע לאהבת הזולת. אני לא יכול לאהוב יהודים באמת אם אין לי מחנה משותף איתם. המחנה משותף איתך, יהודי יקר. אני ואתה, יש לנו מחנה משותף. המחנה משותף הזה קוראים לו יוד קי וו קי, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בורא כל העולמות כולם. אם אני אוהב אותו, אני אמור גם לאהוב את הבנים שלו. ואשתי, אשתי היא הבת של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והקשר שלי אליה היא בגלל שהיא יצירת כפיו של הקדוש ברוך הוא. אני אכבד אותה כי בורא עולם ברא אותה והיא חלק ממנו. הילדים שלי, אני אכבד אותם ואוהב אותם בגלל שהם חלק מבורא עולם בכבודו ובעצמו. זאת אומרת שאם אנחנו מגיעים לאהבת השם יתברך, אנחנו יכולים להגיע לאהבה כללית ומוחלטת ומושלמת של כלל האוכלוסייה של עם ישראל, ואפשר להגיע, אפשר לומר, לשלמות בעם ישראל. כדי להכיר, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, צריך להכיר אותו, אחים יקרים. כשאתם שומעים את המילה הקדוש ברוך הוא, זה לא משהו שאתה יכול בכלל להבין ולדמיין בגודל שלך. איך אני הקטן, אני הזער מזער, הפצפון, עומד מול אין סוף של גדולה וחוכמה, עוצמה וכוח, ואומר לו בגוף ראשון, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. יש לי את הזכות בתור יהודי לעמוד מול הקדוש ברוך הוא, והוא מרשה לי להגיד לו ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. אומר הרמב״ם, ככל שתלמד את גדולתו, ויש מצווה ללמוד את הדברים הנפלאים שיש במדע, במדע הכוונה לא הכפרני, כי היום ברוך השם המדענים לאט לאט מבינים שמה שכתוב בתורה זו אמת נצחית. היום המדע, אחד אחרי השני, מודים לאמיתות התורה הקדושה. כשאתה מסתכל על נפלאות הבריאה בכדור הארץ, על פרח קטן, לא תצליח בעולם, בעולם, פרח אחד על פני כדור הארץ לשכפל. הפרח הזה צועק על היצרן המדהים הזה שקוראים לו יוד כבבקה. זאת אומרת, הנקודה הראשונה באהבת השם, יכול להיות שזו נקודה קצת קשה, לא כל אחד אוהב לגוע בכל הדברים האלה, אבל כך כותב הרמב״ם. הדרך הראשונה שמביאה את האדם לידי אהבת הבורא יתברך, זו להכיר את גדולתו. אני לפעמים יושב, שוכב בלילה וחושב, אין לי על מה לחשוב, לא מצליח להתרכז בדברי תורה, לא מצליח להירדם, חושב על גדולתו של הבורא יתברך. כשאתה חושב על גדולתו של הבורא יתברך, אתה פשוט מתפעל ממנו. מהכוח שלו. יש עכשיו 7 מיליארד אנשים על פני כדור הארץ. 7 מיליארד אנשים חושבים, אולי חוץ מאותם שישנים, גם כשישנים המוח פועל. כל מחשבות אותם בני אדם, כל מחשבה, כל פיפס של אהבה, שנאה, קנאה, שנאה ותחרות, כעס וכו', בורא עולם קורא מחשבות כולם ברגע אחד, מנתח אותם, לזה נותן שכר ולזה נותן עונש, על כל שנייה ושנייה, שעל פני כל כדור הארץ, אחים יקרים. אנחנו מדברים על משהו עצום, עצום ונורא, על כל רגע של אכילה, דואג למחסור כל בהמה ובהמה, מהתולעת הקטנה ביותר, מהנמלה הקטנה ביותר, ועד לאריה ולפיל ולבהמות הגדולות ביותר, וללוויתנים ששוקלים עשרות טונות. כשאנחנו אומרים יוד קי וו קי, הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מדברים על מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מדברים על עבודתו יתברך, אנחנו צריכים להבין על איזה סדר גודל מדובר. כשאתה אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, יש הבדל גדול בין אדם שלא מכיר את הקדוש ברוך הוא ואומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, או אדם שעכשיו חוזר בתשובה, יש הבדל בין אדם שחוזר בתשובה כי מישהו אמר לו צריך לחזור בתשובה, לבין אדם שיודע את מי הוא עובד. הנקודה השנייה, אני מתחבר אליה מאוד, והייתי אומר שיש שלב בחיים שכל אחד חייב לעשות אותה. רוב בני האדם הולכים כל היום בהרגשה וזוכרים דבר אחד, כמה קשה להם בחיים. בן אדם יכול להיות בריא, משפחה מפוארת, אישה טובה,
בית נחמד, ילדים טובים, אין לו כסף, הוא כל היום הולך ובוכה, אין לי כסף. אדם שמרגיש כאב כל הזמן לא יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא באמת. אתה יהודי יקר, אולי לא זכית להגיע לאהבת הבורא התברך, לא בגלל שלא קיבלת ממנו גלידות כל יום ויום. קיבלת ממנו מאות טונות של סטייקים, גלידות, אלף פעמים הרבה יותר מגלידות. אף פעם לא עצרת להתבונן בגלידות שקיבלת, אבל עצרת להתבונן בסתירות שקיבלת. אני שואל אתכם, אחים יקרים, נשים יקרות, איפה כל המיליארדים, לא מיליארדים, אלפי מיליוני מיליארדים של חסדים, של נפלאות שקרו איתנו במשך החיים שלנו? למה זה לא גורם לנו להתאהב בקדוש ברוך הוא אהבת אין סוף ולרדוף אחריו בכל הכוח מרוב תשוקה של אהבה? 40 ומשהו שנה הלב שלי עובד, אחים יקרים, ומעולם לא הרגשתי צורך מיוחד לאהוב את הקדוש ברוך הוא על זה שהלב שלי עובד כרגיל. הלב שלכם שעובד עכשיו, רבותיי היקרים, זו המתנה הגדולה ביותר בעולם, כי יש לכם את האפשרות לשבת פה ולשמוע דברי אלוהים חיים. איך זה שאנחנו לא מתאהבים בקדוש ברוך הוא? התשובה היא פשוטה מאוד, אנחנו לא מתבוננים. אחים יקרים, תעצור ותתבונן. אנחנו מדברים פה על הקדוש ברוך הוא, לא על כוס מים שהוא עושה לנו, לא על כדור שהוא נותן לנו. הוא מביא אותך למצב שאתה בריא, שאתה בכלל לא צריך כדור, שאתה לבד יכול ללכת לקחת כוס מים. אני רוצה להגיד לכם רגע משהו, מילה על אבא. מילה על אבא, לכל אלו שזכו שיש להם אבא. יש אנשים שלא זכו לראות אבא מחבק פעם אחת בחיים, שאבא שלהם בחיים לא אמר להם, בני אני אוהב אותך, בוא איתי לבית הכנסת. זה היה תמיד בסתירות. אז אחד מכם שקיבל אבא, שבורא עולם נתן לו אבא נורמלי, כמה אתם צריכים להרגיש הכרת הטוב ולהגיד לבורא עולם, אבא ואמא נתת לי בחיים? יש פעמים שהקדוש ברוך הוא אומר די, נתתי לך, נתתי לך, נתתי לך, אני נותן לך, בלי הפסקה. בחיים שלך לא הרמת העיניים לקדוש ברוך הוא להגיד לו, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, תודה רבה לך על זה שאני חי. אני עכשיו מזיע כשאני מדבר איתכם. אני שמח שאני מזיע, כי אני היום מרים את הידיים ומדבר איתכם, יש לי אנרגיות לדבר. אני יודע להגיד תודה רבה לבורא עולם שיש לי אנרגיות לדבר. כי לפני חודש יחבתי במיטה ולא היה לי כוח להזיז, לא הזעתי, אבל לא היה לי כוח להזיז. היום אני זז ואני מזיע, אני יודע להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה לך על זה שאני מזיע. יש לי כוח לזוז, אתם יודעים איזו מתנה זו לזוז?